פרק ד' ויהי המלך שלמה מלך על כל ישראל, ואלה השרים אשר לו, עזריהו בן צדוק הכהן, אלי חורף ואחיה בני שישה סופרים, יהושפט בן אחילוד המזכיר, ובניהו בן יהוידע על הצבא, וצדוק ואביתר כהנים, ועזריהו בן נתן על הניצבים, וזבוד בן נתן כהן רעי המלך, ואחישר על הבית, ואדוני רם בן עבדה על המס, ולשלמה 12 ניצבים על כל ישראל, וחלקלו את המלך ואת ביתו, חודש בשנה יהיה על האחד לכלכל. ואלה שמותם, בן חור בהר אפרים, בן דקר במקץ ובשעלבים ובית שמש, ואלון בית חנן. בן חסד בארובות, לא סוחו וכל ארץ חפר. בן אבינדב כל נפת דואר, תפת בת שלמה הייתה לו לאישה. בענה בן אחילוד, תענך ומגידו, וכל בית שאן אשר אצל צרטנה, מתחת ליזרעאל, מבית שאן עד אבל מחולה, עד מעבר ליוקמעם. בן גבר ברמות גלעד, לא חבות יאיר בן מנשה אשר בגלעד, לא חבל ארגוב אשר בבשן, 60 ערים גדולות, חומה ובריח נחושת. אחי נדב בן עידו מחניימה, אחי מעץ בן נפתלי, גם הוא לקח את בוסמת בת שלמה לאישה. בענה בן חושי, באשר ובעלות, יהושפט בן פרוח ביששכר, שמעי בן אלה בבנימין, גבר בן אורי בארץ גלעד, ארץ סיחון מלך האמורי, ועוג מלך הבשן, ונציב אחד אשר בארץ. יהודה וישראל רבים, כחול אשר על הים לרוב, אוכלים ושותים ושמחים.